כל אחד מאיתנו, אל תרים את הראש שלך למעלה ותרום את הגביע קרננו למעלה, תהיה קצת גאווה יהודית. גאווה יהודית רבתי זה לא גאווה יהודית, ניצחנו בכדורגל. זה גאווה יוונית, זה לא שלנו, זה גנוב. גאווה יהודית זה עוד תורה, גאווה יהודית זה עוד יראת שמיים, גאווה יהודית זה עוד ילד בתלמוד תורה. אך אני מסתכל פה על אנשים שיושבים פה, שמגיעים לשיעורים בן פורת יוסף שנים, הילדים שלהם היום הבית שלהם, אני רואה אותם עם אנשים שלהם, אני מתמלא גאווה, אישה עם כיסוי ראש, הילדים עם פאות. אנשים הגיעו לפה חילונים, אתם יודעים כמה כאלה, כמה כאלה אני רואה, הרב זה הילדים שלך, זה הילדים שלי. שמחה צריכה להציף לב של כל יהודי, לדעת להכיר את המקורות האמיתיים שלו, את השורשים האמיתיים שלו, את המקום ממנו אני צריך באמת לנהג. לא לנהג מבורות נשברים, לא לנהג ממקומות חס ושלום שהם מלוכלכים ומתונפים. כל אחד ואחד מאיתנו רבותיי נכנס לחודש אלול, הולך להגיד סליחות, לא אומרים סליחות, הולך לבקש סליחה. וכשבקשים סליחה רבותיי זה עם העיניים, זה לא רק עם הפה. העיניים צריכות לדמוע, הלב צריך קשר בין הלב לבין המוח, קשר אדוק בין הלב לבין המוח. להגיד סליחות רבותיי, להתפלל ולבקש סליחה מעומק הלב.